קישים אישיים עם בצק פריך במילית של בצל ורוטב רויאל, קישים מאוד טעימים, קלי הכנה, אפשר להכין גם כקיש אחד גדול. תגישו ליד סלט ירקות ואתם מסודרים. בתיאבון. חיממתי מחבת, אני שמה 50 גרם של חמאה. להיזהר שהיא לא תשרף לכם. אני שמה גם שמן זית ככף גדולה, אפילו שתיים. קצצתי מראש ככה 5 בצלים גדולים, זה קילו 200 בערך. אני מטגנת כך משהו כמו 7-10 דקות, אפילו יותר לפי הצורך. את הבצלים אני רוצה שקופים ורקים ורצוי ללא צבע, שזה לא יהיה זהוב, לא צריך. אבל אם אתם רוצים יותר זהוב ככה מקורמלים, גם אפשר, אתם יכולים תמיד להכין ככה לפי מה שנראה לכם. אז אלה הבצלים, מדי פעם לא לשכוח לערבב אותם. זהו, הבצל כבר רך יותר. מלח, אני מוסיפה משהו כמו כפית. מערבבים וזהו, מקררים את הבצל ככה בחוץ. אפשר גם להכין את הבצל יום מראש ולהשאיר אותו במקרר עד ההכנה של הפשטה. בצק, יש לי כאן 100 גרם חמאה שחתכתי ככה לקוביות. אני שמה קמח, אני מכינה תמיד מראש קמח מנופה. אני שמה כ2 3/4 כוסות של קמח, כוסות כאלה, 2. ושלושת רבי. אבקת אפייה, משהו כמו כפית. מלח. כרבע כפית. טיפה יותר, יותר לכיוון השליש. אני מכינה לי גביע יוגורט אשל. תחילה אני כך נותנת לחמאה ולקמח ליצור פירורים, ולבסוף אני שמה את האשל או היוגורט או השמנת חמוצה. אז אני אמשיך עד שזה יהיה פירורים ונמשיך. אז כך הבצק שלי כבר יותר פירורי, פחות ככה גושים. עכשיו מה שאני עושה בעצם זה אני אוסיף את האשל או את השמנת או את הגיל, ואני אלוש לבצק. אפשר לעשות את זה במיקסר, אבל לפי דעתי זה מיותר. אם יוצא לכם בצק יותר מדי דביק, תוסיפו עוד מעט של קמח. אני אוסיף בערך עוד חצי של כוס קמח. אז זה בערך 3/4 כוסות יצא לי, בערך חצי כוס.
לבצק נעים. לאחר שאתם מכינים את הבצק, פשוט לעטוף אותו בניילון נצמד ולהכניס לקירור של בערך 20 דקות כדי שנוכל לעבוד איתו. אז זה הבצק, הבצק מוכן כמעט, הוא עכשיו הרבה יותר נעים, פחות דביק. אני אעטוף ואני אכניס למקרר. אחרי שהבצק כבר יותר יציב, אני פשוט שמה אותו על שולחן העבודה. אני רוצה ככה לרדד אותו בקמח. עכשיו אפשר לרדד עלה ולקרוץ עיגולים בקוטר של תבניות כאלה. אפשר לעשות גם את הפשטידה הזאת בתבנית מספר 24, קוטר 24, כפשטידה שלמה, ולחלק למנות אחרי האפייה, אחרי קירור, או תבניות אישיות. אני הפעם הולכת על תבניות אישיות, בערך כדורי פינג פונג, נראה לי שזה בסדר, בערך. עכשיו פשוט אני אקדרר קצת קמח, ואני רוצה גם את המערוך לקמח, שלא ידבק לנו הבצק. אני רוצה בצק לא דק ולא עבה, ככה משהו כמו 3 מילימטר זה טוב, בערך בקוטר של התבנית שלנו, נראה לי שזה בסדר. ככה לרפד עד למעלה. אז לוקחים עיגול ומקמחים היטב. אני יוצרת מין עלה בעובי של משהו כמו 3 מילימטר. אפשר גם לרסס את התבנית קצת עם ספרי שמן. אני צריכה את הקוטר של התבנית בצורה הזו. אני יכולה לשלוח את זה להקפאה, ככה זה יהיה לי יותר יציב בשביל שאני אמלא אותם. אז כך ליצור את כל היחידות של הטרטלטים, של הפשטידה, פאי, קיש, מה שאתם רוצים לקרוא לזה. בצורה הזאת. אז אני מכינה ואני שומרת אותם בהקפאה שאני מתחילה לעבוד איתם. לרוטב לפשטידה יש לי כאן שמנת מתוקה להקצפה, זה כמעט 3/4 כוס, טיפה יותר, בערך 130 גרם. חלב גם בערך 130 גרם. אני מוסיפה מעט פלפל שחור או גרוס או רגיל. אני מוסיפה גם מלח, בערך חצי כפית או לפי הטעם, אתם תטעמו אחר כך שזה מאוזן. יש לי כאן אגוז מוסקת שזה מאוד טעים להוסיף. אסקורט, לא הרבה כי זה מאוד דומיננטי. ביצים, 3 ביצים. מיד אני ארבב את הכל עם המטרפה. מערבבים את הכל.
ככה ליסה חלקה. עכשיו אני מוסיפה קמח. אני מוסיפה קמח, כשתי כפות של קמח מנופה. זאת כף גדולה, אז ככה לפי העין. בערך. כפות רגילות, כן? זהו, מערבבים היטב. תתאמו שהכל מאוזן, שזה תבלינים טובים, שהמלח הוא מספיק. אל תשכחו שאנחנו שמים בצל, והבצל הוא די ככה מתוק, למרות שהוספנו בו מלח. אז זה הרוטב רויאל שלנו, ועוד מעט אני אעבוד איתו. ככה הקישים שלי, הבצק נחו במקפיא קצת. כאן יש לי את הבצל שהכנו קודם לערבב אותו, שכל הנוזלים יספגו. עכשיו מה שעושים בעצם זה משהו מאוד פשוט. לוקחים מהבצל וממלאים ככה בתוך הטרטלטים פנימה, לא מחוץ. זה כמו איזה כף קדושה של בצל. ככה לחלק את זה לכל הטרטלטים. אם זה תבנית גדולה אחת של 24 סנטימטר, אז פשוט הכל נכנס לתוך התבנית. כמובן שהבצק לשים בסיס ושוליים, לרפד את התבנית. לא, אין צורך באפייה מוקדמת. אז ככה אני ממלאה את כל הטרטלטים. לאחר שסיימתי ככה לשים את כל הבצל, אני לוקחת את הרוטב רויאל שלי קצת לערבב, שלא יהיו גושים, לא יהיה משקע. עכשיו ניתן לשפוך כך, או פשוט אני שמה בתוך כוס, ומהכוס אני אמזוג, יהיה לי יותר קל. לתוך הקלטית, שזה לא יעלה מעבר לשוליים. בצורה הזו. לאחר שאני מסיימת, יש לי כאן קימל, קימל שלם. הקימל מרים את הפשטידה הזאת, את הקיש הזה, ממש ככה בכיף. מאוד מאוד טעים, אז מומלץ. אני קצת כמה יחידות בכל מנה. זהו, עכשיו לפות בחום של 170 מעלות, בסביבות 35 דקות נראה לי. זאת פשטידה אישית, ואם עושים פשטידה גדולה זה משהו כמו 40 עד 50-60 דקות, כמעט שעה, תלוי. אז לבדוק שהבצק מוכן גם למטה, גם בשוליים וגם למטה. עכשיו יש מצב שבגלל שזה אלומיניום זה לא מוליך חום, אם אני רואה שהפשטידה מוכנה והתחתית עדיין לא, אני פשוט אשחרר את הפשטידה מתוך התבנית, ואני אשים אותה ככה על התבנית, ואני אתן לה אפייה תחתונה, לכוון את התנור על חום תחתון, ולפות משהו כמו 10 דקות על חום בינוני, להשתדל שזה לא יישרף לכם. אז ככה אני אמשיך עם הפשטידות שלי, ואני אכניס לתנור. קישים אישיים עם בצק פריך במילית של בצל ורוטב רויאל, קישים מאוד טעימים, קלי הכנה, אפשר להכין גם כקיש אחד גדול. תגישו ליד סלט ירקות ואתם מסודרים. בתיאבון.